לא בטוח, לא רצוי, שכחת לקחת את הגלולה, או לקחת את הגלולה אחרי 5 ימים, ומה אפשר לעשות? את בהיריון. יש גלולה אחרת, הגלולה להפסקת הריון. נכון. וזה חידוש. זה יחסית חידוש, זה נכנס בארץ רק בשנים האחרונות ובכל העולם למעשה. כן. בארצות הברית, באיטליה ממש אושר השנה, זו הייתה המדינה האחרונה באירופה היא גם נקראת גלולת ההפלה הטבעית. נכון, ובגלל זה זה מעורר גם כמובן התנגדויות. אגב, הוא הומצא על ידי אתיין בולייה, שהוא בעבר קראו לו בלום, שהיה פרטיזן יהודי, ושם שינה את השם שלו. והגלולה הזו היא בדיוק הפוך, זה אנטי-פרוגסטרון. עד עכשיו דיברנו על גלולה שמכילה פרוגסטרון, פה אנחנו עוברים על גלולה שהיא חוסמת את הקולטנים לפרוגסטרון, וההורמון שהוא קריטי להיריון. כלומר, אם אין פרוגסטרון, אין הריון, וכל מי שעובר טיפולי פריון, או שיש לה דימומים בתחילת הריון, יודעת שהיא מיד תקבל תמיכה עם פרוגסטרון. אז פה אנחנו באים הפוך, וזה די מדהים שמספיק שאתה חוסם את הקולטנים לכמה שעות, וההיריון פשוט מפסיק להתפתח. למעשה, הטיפול עצמו מורכב משני סטים כאילו של גלולות. בהתחלה האישה לוקחת 3 גלולות שמכילות את המיפיפריסטון, שזה האנטי-פרוגסטרון. זה בעצם יגרום לשק ההיריון להתנתק מהרחם. וכעבור 48 שעות נותנים לה 2 כדורים שמכילים פרוסטגלנדין, חומר שגורם להתכווצות של הרחם, ובעצם שק ההיריון ייפלט. ניסו המון צירופים, ויש גם בשוק כל מיני צירופים, כולל למשל לקחת מינונים נורא גבוהים של פרוסטגלנדינים. אחרי הרבה הפעם היו עושים את הזריקות להפסקת הריון עם מזרקה של אותם פרוסטגלנדינים. אגב, מקורם בפרוסטטה, בגלולה ראשונה בבלוטה ההרמונית של הגבר, ולכן הם נקראים פרוסטגלנדינים. נכון. אבל הצירוף הזה, היתרון שלו, שיחסית ליעילות הגבוהה שלו, הוא יעיל כ-95%, ולעומת שיעור תופעות הלוואי, זה היחס הכי טוב. ושוב, זה לא כיף גדול לעבור הפסקת הריון תרופתית. אני כרופא פריון מרבית זמני מאוד בעד, ומעניין שכשהבאנו את זה לארץ, אמרו, הדתיים התנגדו אלה, וכשהם באו ובדקו את זה, אמרו, רק שנייה, אנחנו נגד הפסקות הריון, אבל אם אישה צעירה עושה הפסקת הריון, שתעשה בצורה הכי בטוחה. וברור שכשאתה משווה את זה להתערבות ניתוחית, שדורשת הרדמה כללית, והחדרה של איזשהו מכשירים וציוד, אז ברור שכל דבר שאפשר לעשות יותר טבעי, פחות פולשני זה עדיף, ולכן היום בערך מחצית מהפסקות ההריון בשבועות המוקדמים נעשות בישראל על ידי כדורים. וזה הולך, אחוז במשך השנים הולך ועולה. איזה תופעות לוואי יש לגלולת ההפלה או גלולת הפסקת ההיריון? אז תופעות הלוואי העיקריות הן בעצם אותה חוויה שהאישה עוברת בזמן הפסקת הריון, שזה בעיקר כולל דימומים, שדימומים יותר כבדים מאשר בהפסקת הריון ניתוחית, למרות שזה לא כל כך שונה מווסת. אתה יודע, אנשים אומרות לי, מה יעבור עליי? אני אומר, כל החיים חווית וסת, זה לא תהיה חוויה ראשונית, אבל בהחלט הווסתות יכולות יותר כבדות וגם כאבים. חלק מהאנשים סובלות מכאבים. אנחנו גם עשינו עבודה בתל השומר, שהוכחנו שעל ידי נוגדי כאבים מאוד פשוטים, אפשר לעשות הקלה מאוד גדולה. אז רק לזה לא לקחת אנטי-פרוסטגלנדינים, כי חלק גדול מהתרופות נגד כאבים הן תרופות שסותרות את אותו הורמון שנקרא פרוסטגלנדין. כן, אבל זה דווקא נקודה מאוד מעניינת. אנחנו עשינו ניסוי גדול לפני 2 בתל השומר, והוכחנו שזה דווקא לא נכון. למה? כיוון שהחומרים האנטי-פרוסטגלנדינים פועלים נגד ייצור של פרוסטגלנדינים. הם מעכבים את האנזים, והם מסתבר שהם מאוד יעילים נגד הכאבים, והם לא פוגעים מההשפעה של הפרוסטגלנדין שכבר נוצר, ודי שינינו אותה. עד מתי אפשר לקחת את הגלולה הזאת? אחת בחודש 8.5, היא עומדת ללדת, רוצה לקחת, אני סתם כמובן צודק. לא. תיאורטית אפשר להשתמש בזה שבועות יותר מאוחרים, אבל זה באמת המסר החשוב בעיניי של השיחה. אם יש לך הריון שאת חושבת שהוא לא מתוכנן, ויש לך הצדקה להפסיק אותו, כדאי לרוץ לרופא, כיוון שרק 7 שבועות, הריון בין 7 שבועות אפשר להפסיק עם כדורים בישראל, זאת אומרת, עד 3 שבועות איחור בווסת, מתאים להפסקת הריון. בעולם יש כאלה שמושכים את זה קצת יותר, באנגליה ובמרבית מדינות אירופה עד שבוע 9, הבעיה שאז זה כרוך בקצת יותר דימומים. ככה שנכון להיום עד 3 שבועות איחור, ושוב, החיסרון העיקרי זה שזה לא יעיל ב100%. כלומר, כ5% מהאנשים יחוו מן הפלה לא שלמה, או לפעמים אפילו לא יגיבו לתרופות, ובכל זאת יזדקקו להפסקת הריון. תודה רבה לפרופסור דניאל זיידמן. סוף מעשה במחשבה תחילה. לפני שאת עושה מה שאת עושה, תחשבי אם לקחת את הגלולה של היום שאחרי, ואם לא תצטרכי את הגלולה להפסקת